מה קורה חברים וברוכים הבאים לפרק הסיום של Lost World. אז מה שנשאר לנו חברים לעשות בפרק של היום זה לבנות את החדר האמצעי כאן בקומה השנייה. זה מה שאנחנו נעשה, ואני רוצה עוד טיפה לעבוד על למטה כאן של הרב סודה, בעיקר לבנות סוג של גדרות כאלה, כאילו פנסים, ולהמשיך את הרב סודה עד איפה שיש לנו את הדלת שם, בקומה הראשונה, זה בדיוק מתחת למרפסת בקומה השנייה. וזהו כעיקרון, אז קודם כל אני פה באי, כפי שאתם רואים כבר אגנתי פה, הרקתי את האריות, הסקתי את כל הסקראפ שהיה פה מתחת למים, הסקתי נראה לי כמעט את כל הסנד שהיה שם, יכול להיות שיש עוד שפספסתי, זה אני לא בטוח, אבל אני מכין כרגע עוד סנד וגם יש כאן עליי עוד סנד, וגם הכנתי כבר גלאס מראש, לא הרבה, בסביבות כמעט כל ה-92, אולי קצת פחות מ-92 עסקתי, ובטבע הזאת, כפי שאתם רואים, יש לי גם מלא סקראפ, אני ממש מקווה שזה יספיק לי, בשביל לסיים את כל מה שאני רוצה, אם לא אני מקסימום יאגון בעוד איזה אי, ונשיג שם את כל מה שצריך. אז בואו ניקח את את הסקראפ הזה בינתיים. אגב, אני גם יוכל על הדרך. נוכל קצת קוקוסים. זה מילא לי את המים, קצת את האוכל. אז זה, ואני צריך גם לקחת עצים. ועצים, כפי שאתם רואים, גם הסקתי מלא. אני אקח קודם כל מהתיבה הזאת את הכל. נבוא לכאן. נעשה ניילס, בעצם נשתמש בכולם, זה ייתן לי 400 ניילס. יכול להיות שזה עדיין לא יהיה מספיק, אני לא יודע. נראה איך הדברים יזרמו. עכשיו, אני צריך גם, את האמת שכחתי לקחת גם גלאס, כי אני רוצה גם לבנות חלונות וכאלה. ובינתיים אני אוכל לבנות בסך הכל שתי חלונות עד שהגלאס הזה יהיה מוכן, ואז אני אוכל להכין עוד. אנחנו נתחיל עם הפינות ונעשה כאן חלונות. עכשיו החלונות שכאן, אני חושב שאני אעשה אותם באותה מתכונת, את שתי החלונות האלה גם למעלה, ואז אני אמשיך נראה לי עם החלונות. אני רוצה קצת לעשות פה יותר חלונות כאלה. אבל בינתיים אנחנו נתחיל עם החלונות הרגילים. זה בעצם זה. ככה וככה. הרגע, אני יכול, או, שכחתי, חשבתי שכל זה רוצה 100, יכול להיות שאולי לקירות האלה זה לא רוצה 100. אה, זה רוצה 15 גלאס לזה? כן, הנה, אתם רואים? כי זה פשוט, כאילו, חלון קטן יותר, חלונות אחרים הם רוצים 100, אז בגלל זה התבלבלתי. אבל זה טוב בשבילי, כי לפחות ככה אני יכול לסגור את הפינות. מכאן אנחנו נעשה קירות רגילים. כאן יהיה לנו קיר רגיל. וכאן יהיה לנו קיר רגיל. את זה סיימנו. כאן באמצע את האמת אני חשבתי לבנות כאן, מה שאמרתי לכם בהתחלה, שאני רוצה לבנות כמו פלטפורמה כזאת, כאילו סוג של כמו מרפסת, ולשים את הסייל שמה. אם אני בונה נגיד אחד כזה ואני בא לכאן, אני רוצה לראות אם אחד זה יספיק, כי אני לא כל כך רוצה לבנות כאילו ממש מרפסת באזור הזה. זה לא הפואנטה שלי לבנות כאן מרפסת, אני לא צריך כאן מרפסת.
אבל אם אני בונה משהו כזה, נראה לי שאמור להיות אמור להיות מספיק. כמובן שכאן אני אצטרך לעשות דלת או משהו. או שאני יכול לעשות כאילו קיר רגיל כזה. למרות שזה לא נותן לבנות את זה כאן, כי כנראה שזה או שזה מפריע או שאי אפשר בכלל לבנות את זה. כאילו נגיד אם אני בונה את זה ככה, נגיד במתכונת הזאת, זה הרבה יותר רחוק, נכון? בואו נראה אם זה ייתן לי עכשיו לבנות את זה. ואכן כן. אז אנחנו נבנה את זה ככה, זה בעצם יהיה כזה סוג של אזור פתוח, כי אני לא רוצה באמת שיהיה פה דלת. וכאן אנחנו נעשה קיר עם חלון, ונגוון נראה לי בחלונות האלה. עכשיו בשביל לבנות אחד נוסף, אני צריך 100. יש לי 40. זה נגיד נשים ככה, שזה ימשיך להכין לי עוד גלאס, כי אנחנו נצטרך נראה לי עוד גלאס, או שלא נצטרך? את האמת לא נראה לי שנצטרך עוד גלאס. נראה לי שזה יהיה מספיק, אבל בכל זאת שיכין לי את זה. אני כמובן אלך עוד הפעם לקחת עצים. וגם מלבד העצים, אני צריך עוד סקראפ. יכול להיות שהסקראפ לא יהיה מספיק. כי יש לנו גם את ה... את הרוף שאנחנו צריכים לעשות. את הגג. בגלל זה אני צריך את זה פה. ומעולה, זה נראה ממש מגניב. עכשיו נבנה גם כמובן פנס כאן שאני לא ייפול, כי מפה אני יכול ישר ליפול למים, מפה למשל לא, אבל אני מקווה שזה ייתן לי בכלל לבנות פנס. יכול להיות ששם הוא בכלל לא ייתן לי לבנות פנס, אז נראה עוד בדיוק איך זה יעבוד לנו. מקסימום אני אנסה עוד הפעם להזיז את זה אם יהיה צורך, אבל רגע, בשביל זה אני צריך רופס. בסך הכל רוצה שתי רופס, אוקיי. שתי רופס יעבדו ממש טוב. אתם רואים, שמה זה כבר לא נותן לבנות. אז אנחנו נצטרך לשחק עם זה, עד שזה ייתן לי... באמת אני יכול רגע לבנות דבר כזה. אני יכול לבנות את זה קודם כל, לסגור, ועכשיו ננסה לשים את זה. ואני כבר רואה שזה לא יעבוד, כי זה פשוט גדול מדי. שזה בעייתי. אז אם זה הקייס, אנחנו נחזיר אותו למטה. שיהיה ככה, זה לא כזה משנה בדיוק איפה הסייל הזה. אבל אוקיי, אז בנינו סוג של מרפסת קטנה. לא כל כך שימושי, אבל את האמת, עם הנוף הזה והכל, סבבה לגמרי. ומכאן אנחנו נתחיל לנסות לבנות את הגג עצמו. שזה יהיה קצת יחסית טריקי לעשות.
אז אנחנו נקווה שנצליח לעשות משהו. בינתיים זה איזי. גם מה חסר לי? חסר לי עוד ניילס. כן, מה שאני אומר שבינתיים פה זה איזי. אבל מכאן אני אצטרך כנראה פשוט לעשות... איזה משהו שטוח, כאילו, גג שטוח, שהוא לא לגמרי יהיה כאילו... כמו פה כאילו. אני שוב אגנתי באי הענקי הזה כפי שאתם יכולים לראות, ולקחתי מלא מלא סקראפ מתחת למים כאן, ותודה לאל שהיה, כי... לא הייתי בטוח אם המשאבים כאן התחדשו עוד לא, כי הייתי באי הזה לפני איזה 3-4 איים, אבל אמרתי אני אנסה, כי לא היה לי משהו אחר, לא הייתה לי אופציה אחרת, ולמזלי, המשאבים התחדשו, אני השגתי מלא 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 חול, שאני עכשיו מכין גלאס, אבל אם להיות כנה איתכם, אני לא יודע אם אני כבר צריך, אנחנו כבר, כל מה שנשאר זה רק לסגור את כל ה... תקרא פה בעצם ולבנות איזה משהו באמצע וסיימנו. אבל אמרתי סתם שיהיה, אם כבר היה שם חול אז לקחתי אותו. ומבחינת הטרש כאן יש לי מיליון טרש. אני אקח בינתיים 150 טרש, אנחנו נכין מזה ניילס, זה ייתן לי 300 ואני גם... אלך לקחת עצים, שגם קצת לקחתי מחוץ למצלמה, לא התעמקתי יותר מדי בלהשיג את זה, אבל... למקרה חירום לקחתי עוד. עכשיו אנחנו חוזרים לכאן, ואנחנו מתחילים לעבוד על הסגירה פה. רגע, לפני שאני עושה את זה, אני צריך לקחת את הרוף הזה. נשים אותו ככה, ככה, וככה. ומכאן אנחנו נעשה את הדבר הזה. זה אמור להיות במתכונת הזאת. עכשיו כאן עדיין עוד לא... כל כך הצלחתי להבין איך אני רוצה לסגור את זה. מה שכן, אני רוצה רגע לשבור את הקיר הזה, את הקיר הזה. וכאן אל תדאגו, אני לא אשאיר את זה ככה. אני רוצה רגע לקחת את הכל מכאן. ואני רוצה פשוט להעביר את הסמלטר הזה קצת לצד כאן. נגיד משהו כזה. עכשיו אנחנו נחזיר את כל זה בחזרה לפה. זה בעצם אפשר לזרוק, זה אני אשאיר. אני אשים את זה, אני אשים את זה. ואת זה אנחנו נזרוק לפח. יופי. עכשיו, כאן, מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לבנות בעצם חלון, שיסתכל לנו ללמטה, כי לא יודע, זה משהו מגניב כזה, אז חשבתי שיהיה מגניב אם אנחנו נעשה משהו כזה. ואני חושב שאני אעשה קיר כזה אולי. זה עוד משהו שלא בניתי. אנחנו צריכים 100 גלאס ו-15 ניילס. גלאס בינתיים כאן זה מכין לי, אני אקח עוד ניילס. בעצם אני אקח את כל הסקראפ נראה לי. אני די בטוח שאנחנו נצטרך את כולו. אקח גם את הניילס שכאן. אני רק מקווה שבאמת יספיק לי כל הניילס. זה מה ש... אני לא כל כך בטוח, אבל נראה. ניקח עוד עצים. נחזור ללמעלה. זה בעצם... טוב, אני אשים אחד ככה שיהיה.
עכשיו בינתיים שזה מכין לי את הגלאס ויקח זמן כי אני צריך עוד 70 כאלה. לא, את האמת אני לא רוצה לחכות, אני אקח פשוט כבר את הגלאס שיש לי כאן. אני אעשה פשוט ככה וזהו. כאן אנחנו נשים את זה. ועכשיו יש לנו קצת ככה אפשר להסתכל למטה. משהו מגניב, שוב. לא משרת מטרה מסוימת, אבל... נראה ממש מגניב. עכשיו ככה אנחנו נצטרך להתחיל לסגור את זה איכשהו. וכאן... אני אצטרך לראות אם אני יכול לבנות את המשולשים. קודם כל אני יכול לבנות כאן את המשולש ככה בשביל לסגור את זה. תיאורטית אני יכול לעשות משהו כזה אולי. ואז זה בעצם כן, זה ייסגר, זה יהיה איזה קצת מראה מוזר כזה. ואני רגע אלך להשיג עוד עצים. למה זה דווקא הסתדר ממש טוב? כי לא ממש ידעתי איך אני הולך לסגור את זה. זה יהיה איזה קצת מראה... לא יודע אם להגיד מוזר, אבל קצת שונה. אבל נראה לי שיצא ממש טוב. ככה, ופה אנחנו נעשה ככה, ובום כבום. באמת, אם אני מסתכל על זה, זה נראה ממש מגניב. חבל שאין פה איזושהי תקרה עם זכוכית, בשביל לעשות כאילו כמו סקיילייט כזה, שאפשר יהיה לראות את השמש, את האור. מלמעלה, כאילו פשוט קיר עם, יותר נכון תקרה עם חלון, אבל נראה ממש מגניב. באמת יש לזה אופי נחמד. היה יותר מגניב אם היה אפשר נגיד לבנות כאן איזה משהו ככה על התקרה שייתן לי אור, אבל לצערי הרב זה לא אפשרי כאן במשחק. עכשיו, מכאן אני רוצה רגע לעשות fences, ואני רוצה לסגור. את כל הדבר הזה, שזה גם יהיה נחמד, אבל כפי שאתם רואים, אין לי עוד nails. אז אני אצטרך לבקר בעוד אי. עצרתי פה בעוד אי אחד, והצלחתי להשיג עוד מלא סקראפ. אני כבר אראה לכם. זה כל הסקראפ שהעסקתי. עכשיו, די בטוח שאמור להספיק. בואו נעשה ניילס. זה ייתן לי 300. אני אקח עוד עצים. וגם, על הדרך, בשביל להכין את זה, אני צריך 200 טקסטייל. אז אנחנו ניקח 200 טקסטייל בינתיים רק בשביל ספה אחת. מתכוון לבנות יותר מזה, אבל בינתיים אין לי מקום עליי, אז בינתיים אנחנו נסגור את הדברים האלה ככה וככה. ותראו איזה מגניב החדר בסוף יצא. לא ככה, את האמת, תכננתי אותו, במיוחד עם הגג הזה, אבל אני די אוהב את זה. אני די אוהב את זה. עכשיו, אנחנו נעשה קראפט.
לספה הזאת. זה בעצם הספה הכי גדולה, ואני רוצה לבנות את הספה הכי גדולה, כי אני די בטוח ש... זה ייכנס פה טוב. לאורך הקיר, זה קצת יותר גדול כאן בצד הזה. אבל זה ממש מגניב. עכשיו אני רוצה לבנות אותו דבר בצד השני. אז אנחנו עוד הפעם רגע נרד לקחת טקסטייל. עוד 200 טקסטייל. נעשה קריאייט, נשים כאן. ואנחנו... תאמת אבל בצד הזה... זה לא יצא... באותה דרך כמו שזה יצא. כן, זה הנחס בדבר. אז נצטרך לבנות את זה אולי ככה. חבל שאי אפשר להזיז את זה, חבל שאין כאילו בכללי כל מיני אופציות לסיבוב, אופציות לעשות את זה בדיוק בצורה הזאת, כאילו כאן וזה. שזה בס הזה, נראה כזה... זה נראה לא the best, אבל בגלל שאין דרך אחרת לעשות את זה, אז יהיה לנו משהו כזה. עכשיו אנחנו צריכים גם לעבוד כאן על אורות קצת, אז אני ארד רגע לקחת גלאס. אני אקח את הגלאס כאן שמוכן. מקסימום אני יכול לעשות 4, אני אבנה 4. רק אני עכשיו צריך לראות איפה אני בדיוק שם את זה. בטוח שבפינות כאן צריך. נעשה את זה אולי בדרך הזאתי. זה אחד. זה שתיים. עכשיו נעשה... נראה לי מאחורה כאן. נגיד משהו כזה אולי. ככה בואו נעשה. עוד אחד בצד הנגדי. ואני צריך את האמת אבל לשים עוד איפשהו. כי אני די בטוח שהאזור הזה כאן יהיה קצת יותר מדי לא מואר וחשוך. אני אחכה אולי ללילה, נראה בדיוק איך זה זורם כאן. עכשיו כאן אני רוצה לבנות קופי טייבל. בינתיים בואו נעשה רק אחד. כנראה אצטרך, כן, אני אצטרך לבנות שתיים כאלה. שתי קופי טייבלס. נגיד אם אני יושב. סטנד אפ. תמיד אפשר טיפה לקרב את זה, אני חושב.
נגיד משהו כזה. לא רוצה יותר מדי קרוב, כי אז יהיה בעיה לשב... יותר נכון, יהיה בעיה לקום. עכשיו אנחנו נעשה עוד קופי טייבל אחד. נשים אותו כאן. ומה עוד אפשר לעשות כאן? יש משהו מעניין שאפשר לעשות? אין שום דבר מעניין כאן. אין שום דבר מעניין. כל מה שרק אפשר, אנחנו בנינו. אז אם סיימנו כאן, אני ארד למטה ואנחנו ננסה לבנות עוד קצת מערב סודה. ואני צריך פלסטיק, אני מקווה שיש לי פלסטיק. יש לי לא הרבה פלסטיק. נראה מה אפשר יהיה לבנות איתו. אוקיי, אני צריך גם רופ, נכון? ניקח רופ. נבוא לכאן. כן, כאן הוא כבר לא ייתן לי בגלל שיש את הדבר הזה, אבל אני אסובב את זה רגע ככה. אני גם ככה סיימתי עם האי הזה. יופי, יצאנו. ועכשיו נוכל להמשיך לבנות. רק צריך רגע לקחת עוד עצים. ועוד פלסטיק. פלסטיק כבר אין לי, אני צריך כמה, 1, 2, 3 או 4 עוד כאלה. עכשיו כאן אני רוצה לעשות את זה. ככה וככה. כי זה מגניב, זה ייתן תמיכה למרפסת שלנו כאן. אני פשוט לא יכול לבנות... עמוד אחד, כי אין פה במשחק, אז בינתיים נעשה את זה. עכשיו, כאן לקחתי את הכל, נכון? כן, אין לי עוד פלסטיק. אני אנסה אולי... לדוג אותו קצת או משהו, לא יודע. שאני נמצא בסוג של... דבר כזה שאני לא רואה כלום. באמת, אם אני אעמוד ככה... אולי נוכל להשיג איזה משהו. יפה, עכשיו נבנה עוד קצת. כן, אני צריך עוד אקסטרה 3. עוד אקסטרה 3 פיסות רצפה. עכשיו אני יכול לבנות גם פנסז אולי כאלה. נגיד משהו כזה. פה נגיד אי אפשר. פה נגיד נעשה אזור שאני יכול כאילו לקפוץ ממנו. אז זה שם רחוק, אני אנסה לתפוס את זה אולי. Very nice, יש לי מספיק לעוד אחד. אני רק צריך wood.
ניקח עוד ווד. ועוד שתיים אחרי זה. לא, אל תברח ממני. טוב, בינתיים שאני משיג עוד, אני אחכה שזה יגיע קצת יותר קרוב אליי. אני גם יכול לבנות כאן אורות אולי. כן, זה יהיה אפשרי. אחרי זה אפשר יהיה לבנות גם אורות. בואו נראה רגע אם אני צריך לתפוס את זה. הנה, יש פה כמה קרובים יותר. זה גם נראה לי אני יכול לתפוס. Hell yes! כמה יש לי? 118, אני צריך 150 לעוד אחד. יופי, אז הדק כאן גמור. עכשיו נעשה כאן פנסז. ומכאן אנחנו נעשה רק את האורות. לפני זה אני רגע צריך רגע לשתות, וגם לאכול קצת. אני אכל את הבננות. ומה אמרנו שאני צריך גלאס, נכון? ניקח את המאה האלה. אז המקסימום בינתיים שאני יכול לבנות זה שתיים. זה אחד. אז אני לא רוצה... ליד החלון אנחנו נשים כאן. ואז נגיד אפשר יהיה לשים עוד שתיים, רק מה אני צריך בשביל זה? ניילס, נכון? אבל ניילס... לא אמורה להיות בעיה, אם נשאר לי. כן, נשאר לי מלא ניילס, מה זה, מה... למה חשבתם שלא נשאר? למה אני חשבתי שלא נשאר? יש לנו מלא מלא ניילס. בדיוק כי אני יכול לבנות שתיים, מה שרציתי. עכשיו אנחנו נשים אחת כאן. נשים כאן בפינה. את זה נשים באמצע אולי? משהו כזה. מה זה הפליקרינג האלה שזה עושה? לא יודע, משהו מוזר. יש לנו כאן קפיצה למים, יש לנו כאן קפיצה למים, שם קפיצה למים, וגם פה אם צריך. עכשיו בוא נראה אם נשאר לי מספיק בשביל לבנות את זה. אני צריך כמה? 100 ווד. אנחנו צריכים 100 ווד. תן לי את זה. 100 ווד, אז אני צריך 200 ווד. 160. 198.
עוד אחד חבר'ס. One more please, one more. לא, הנה, תפסתי את זה, למה שחררתי? למה שחררתי? Oh my god, טוב. בינתיים בואו נבנה עם מה שיש. אבל רגע, עכשיו הוא לא ייתן לי לבנות את זה בכלל. אז ייתן לי לבנות כאן. בצד הזה הוא לא ייתן לי בגלל שכבר בניתי את זה. טוב, אז לא צריך עוד ווד, ובעצם אנחנו לא צריכים שום דבר. יש לנו הכל והכל, הכל מהכל יותר נכון. ואני שמח חברים להודיע שאנחנו רשמית סיימנו. רשמית בניתי את כל מה שרציתי לבנות כאן במשחק הזה ובסדרה הזאת. יצא ממש מגניב. אני ככה עושה סיבוב בשביל להראות לכם בפעם האחרונה את מה שיש לנו. יש לנו כאן את החדר אוכל. יש לנו כאן את הסלון השני. כאן יש לנו חדר שינה. למטה יש לנו סלון קצת יותר קטנצ'יק כזה. חדר מים. חדר תיבות. יש לנו כזה אזור הליכה כאן בחוץ. והבית שלנו חברים מושלם, וכאן בעצם אני מסיים את המסע שלי במשחק Lost World, ומכאן אני אמשיך לסדרות הבאות. אני רוצה רק להגיד לכם שיהיו עוד הרבה משחקים בערוץ חברים דומים למשחקים כאלה, משחקים של הישרדות על רפסודה בים. יש עוד איזה שתיים לפחות שאני מכיר, אני חושב, שממש דומים לכל הדבר הזה, כי אני יודע שאתם מאוד מאוד אוהבים בערוץ שאני עושה משחקים כאלה. אתם מאוד מאוד אהבתם את הסדרה של רפט שעשיתי לזה, זה 4 עונות. ואני אמשיך לעשות משחקים דומים. יש שתיים שממש דומים לזה, ועוד אחד שהוא קצת, הוא דומה, אבל הוא קצת יותר מפותח, שאני ממש רוצה לעשות אותו. אני אעשה אותו מתישהו בהמשך. ובכללי, כל פעם שאני אמצא משחקים דומים לכאלה כמו רפט וזה, ובכללי כל משחק הישרדות כזה או אחר, תהיו בטוחים שלאט לאט אני אעשה את כולם או את מרביתם. אז זהו חברים, אנחנו סיימנו את הסדרה. אני רוצה ככה להגיד לכם תודה רבה לכל מי שצפה בסדרה, לכל מי שנתן לייקים, רשם תגובות. אז זהו חברים, אנחנו סיימנו כאן היום, אז תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון ואת הסדרה, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסדרה הבאה.